אבל הוא... למה? ניו וקטור. למה כשאני מתחילה לכתוב פאבליק סטטיק של סטאדי דיי ואני כותבת סטא, הוא לא מוסיף לי את הסטרינגלן. כאילו הוא לא מוסיף לי את הפעולה הבונה. הוא תמיד נתקע לי בפעולות הבונות, הוא לא מוסיף לי אותם. איפה את עושה? זאת הפעולה שהוא מוסיפה שיעור, היא מקבלת שיעור, מסופה, מוסיפה, אז עד אלמנט היא פעולה בווקטור שמוסיפה את האובייקט לסוף הווקטור. עכשיו, באחריות המשתמש להעביר את השיעורים בסדר הנכון. ככה אני פה לא עושה את החיבוסים ולא מכניס את זה, לא ממיין. אני אומר, תראה, באחריות המשתמש להכניס את זה נכון. זאת אומרת, השיעורים מסודרים אחד אחרי השני לפי הסדר הנכון. עוד פעם, אני רוצה פה למחוק שיעור מהווקטור לפי מספר השיעור. אם אני מצליח, אם אני מצאתי אותו, אם הוא קיים, אם הוא בקש למחוק שיעור קיים, אז אם אני מוחק, אני מחזיר את הלסון, את השיעור שמחקתי, או נל אם לא הצלחתי למחוק. עכשיו, לא, אני מחזיר לסון, שיעור, מה שרציתי למחוק. אני מחזיר, אולי שהוא רוצה להשתמש בו. תראי, באוספים... את פרמטר מחזיר את מספר השיעור, לא השיעור. זה לא יעזור לי פה. כן, פה נעשה ריצה על הוקטור ולגן זה תרגיל יפה. איך, שנייה, לאט לאט, נעשה שני שלבים. דבר ראשון, אנחנו נעבור על הווקטור, נחבס את השיעור שיש לו את הנם הזה. הם מוצאים, רימוב עושים ומחזירים אותו. דבר ראשון. דבר שני, אנחנו נלמד איך לתעד פעולות באופן יעיל. כי תלמידים חייבים לתעד את זה למטרות ג'אווה דוק, וגם בזמן הפרויקט שהם עובדים, כשהם בוחרים פעולה שהם תעדו, הם יכולים לראות גם את התיעוד שלה. אז איך עושים את התיעוד? כתבנו את כותרת הפעולה? כן. עומדים בדיוק שורה אחת מעל כותרת הפעולה. כוכבית. עושים סלאש. פעמיים כוכבית. כן, ואחר כך אנטר. שימו לב, איזה יופי, הוא מסדר לי. גם כותב את הפרמטרים, מסדר את זה באופציה של בפורמט של HTML. פה בריטרן אני כותב מה הוא מחזיר, ואני יכול... הוא נתן לי את הפער הווקטור יותר, הוא נתן לי, אחרי שסלש כוכבית כוכבית, הוא נתן לי... אוקיי, תיעוד עשינו. אפשר לתעד את הפרמטרים, אפשר לכתוב פה תיאור לפעולה וכו'. עכשיו, איך מטיילים על וקטור? שימו לב איך אני עושה את זה גם מהר. אני פה צריכים ללמוד כל מיני טכניקות של כתיבה בנטבינס. אני כותב for, לא בעברית, באנגלית, סליחה, ו-control space. הוא מציע לי כל מיני אופציות, ואז זה עושה לי כל מיני אופציות של ה-for, נכון? אני בוחר את שנקראת vect, נקודה size, האחרונה נראה לי. שזה ה-4V. הנה. לא, לא, אני 4, control space, הוא עושה את כולם, אני רוצה שתראו את כולם, אוקיי? ואז לאיפה אתה נכנס? אני נכנס לזה. ל-4V. כן. ברימוב, אני ברימוב. פור, אני בוחר בווקט. עכשיו, אני מזכיר לכם קצת אובג'קט אוריינטד. אתם איתי?
אל תעשי פור בי, תעשי פור, קונטרול ספייס, תבחירי באחרון. תודה, אבל זה פור רגיל. לא, זה של וקטור, לא אין. של וקטור. אתה יודע שה-I במקום ה-Index הוא כותב I, ובמקום זה מה שהוא עושה. הוא עושה. עכשיו, כדי לקבל את האלמנט ה-I, את האובייקט ה-I שנמצא במקום ה-I, אז זה נושא אלמנטת I. אבל מה היא מחזירה לאלמנט ה-I? היא מחזירה לי מטיפוס אובג'קט. אובג'קט היא מחלקת על של כל האובייקטים. לכן כדי לבקש את הנם מהלסון שאני מקבל פה באלמנט ה-I, אני צריך לעשות המרה כלפי מטה. מה הכוונה? במקום אובג'קט פה, המחלקה, אני אכתוב לסון. שימו לב, ואז הוא מעיר לי, יש לך בעיה. מה הבעיה? אני מזהה שיש, הוא אומר לי שיש לך בעיה בקאסטינג, שיש לך שני סוגים שונים. אז אני בוחר בו בעזרה, אפשר לעשות את זה, אפשר לכתוב את הקאסטינג ישירות, ובראשונה הוא אומר לי קאסט, אני בוחר בקאסט. איך בחרת את זה? במנורה? כן. ואז הנה, יש לי המרה, או לכתוב את המרה באופן ידני. עכשיו באובייקט, עכשיו קיבלתי אובייקט של לסון, אז אני יכול להשוות M אובייקט, שזה מטיפוס לסון, נקודה get num, M הוא שווה לנם. עכשיו המחיקה. כן, כן, מה שאת רוצה. כן, מה שאת רוצה, הנה, listen, LSN, מה שאת רוצה. אבל שימו לב, איך יכולתי לשנות את השם כך שישתנה בכל מקום. את עומדת מעל, גם זה טכניקה, תסתכלו איך אני עושה את זה, שימו לב, יש לשני משתנים, לא משנה, אם זה משתנה, אם זה תכונה, אם זה מחלקה, אם זה פעולה, מה שאתם תרצו. לשנות את השם, וזה ישתנה בכל מקום, תעמדו מעל השם, תעשו קונטרול, קטרל, R, או שהוא יפתח לכם חלון של רפקטור, או שיציג לכם את זה ככה בריבוע הסגול. מה שאתם משנים זה משתנה בכל מקום. הנה, תסתכלו, אני רוצה למחוק, תסתכלו איך הוא משנה את זה בכל מקום, בכל מופע. כן, ואז אני... כן, ואני עושה את זה לסן, לדוגמה. LSN. רגע. טוב, בגלל... לא שיש מספיק פה. אז אני מסביר. למה אני מחזיר את LSN? נכון שפה... מה? מצאתי. נכון שפה קיבלתי את האובייקט LSN. ראית? מצאתי שהוא בדיוק כזה שאני מחבס. שימו לב שאני עדיין מחזיק אותו בהפניה נוספת, חוץ מהווקטור, גם בהפניה נוספת שנקראת LSN. לכן אני מוחק אותו, אז אני מוציא אותו מהאוסף, מהווקטור כבר יצא. מחקתי. עכשיו, כדי להחזיר אותו, אני כבר עדיין מחזיק אותו ב-LSN פה. אז אני מחזיר אותו. אם סיימתי את הפור, והגעתי למצב הזה, זה אומר שאף פעם לא עשיתי return. זאת אומרת שלא מצאתי, לכן אני מחזיר נן. אולי שאני לא אשתמש בערך הזה שמוחזר, אולי נשתמש. פשוט אני עשיתי את זה יותר חכם או יותר, בוא נגיד, בטוח, גם לכל מיני שימושים אחרים. כן. אז אני אסתבק בינתיים בזה. שימו לב, המחלקות שאני כותב עד עכשיו הן לא סופיות. עוד מעט אנחנו... להגיש שאנחנו צריכים לדוגמה אני רוצה שיחזיר לי ניתן לו והוא יחזיר לי מערך מטיפוס string item שהוא בנוי על כל השיעורים אז אני אעשה פעולה כזאת מה זה string item? string
string item זה של הפורום. של הגרפיקס. זאת אומרת, זאת הפעולה שתקשר לבין הדאטה שבווקטור לבין הגרפיקס. או, אומר, לא, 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 לא. אני רוצה, תחזיר לי את הווקטור, אני אתן את הווקטור למחלקה שנקראת GUI Workday, ואז אם לוקח את הווקטור, עוברת עליו, שולפת את כל השיעורים, וממירה אותם לסטרינג אייטם או מה שתרצו. אז זה נותן לכם כל מיני אופציות, צריך לחשוב לפעמים כמה צעדים, או לפחות את צעד אחד קדימה, כדי להרגיש נוחות, אבל אני אומר לכם... יש כמה תכונות, כשאתה מעביר את זה לגרפית... אני מקדים... צריך, כשאני בונה את המבנה הגרפי או את הצוגה הגרפית, אני בדיוק מתחיל להתאים. אבל לפעמים זה כבר מותאם. לדוגמה, string item, כבר יש לו את ה-label. אני אומר ל-label זה המספר. אז זהו, אני צריך לעשות את זה, אוקיי? אנחנו קובעים. בדיוק, בדיוק. אולי שזה חלקי. אולי שאני אבחר שאת הצוגה, סליחה, תצוגה של שבוע שלא מראה לי כלום חוץ ממטריצה צבעונית איפה שאני מלא את זה צבע לדוגמה כל מיני צבעים